נא לא לשכוח חפצים אישיים ברכבת. יורג'ע עדם תרק אל-אגרוד אל-שחסייה בל-קיטאר. Please do not forget personal belongings on the train. נא לתקף מיד עם כניסתכם לרכבת. יורג'ע תפעילו את בטוקה, פעולו חוליקום אל קטור. Please validate as soon as you enter the train. שוח פרקי בשע. נא לא לשכוח חפצים אישיים ברכבת. יורג'ע עדם תרק אל-אגרוד אל-שחסייה בל-קיטאר. Please do not forget personal belongings on the train. Thank you.
כניסתכם לרכבת. יורجى תפעילו בטוחה פור דחולכם לקטار. Please validate as soon as you enter the train.
נא לא לשכוח חפצים אישיים בעקרית. יורג'ה עדם תלכל אגרות השכפייה ולקטור. Please do not forget personal belongings on the train.
מרכז, פסגת זאב מרכז, פסגת זאב סנטר. אנחנו בהמשך המענה של הקדוש ברוך הוא לאיוב. ברגע
ראינו שהמענה בנוי משאלות רטוריות על פילי הטבע התחיל מהדומם והמשיך אל החי. הידעת את רדת יעלה סלה, חולל איילות ישמון, תספור ירחים תמלנה, וידעת את מידנה, תכוונה ילדיהן תפלחנה, חבליהן תשלחנה, יחלמו ונהר, ירבו ובר, יצאו ונושבו לעמו. האם אתה מבין את הפלא העצום של לדת החיות את צאצאיהם? הירנים והאיילות עושים את זה בסלע, רחמם צר, והלידה נסתרת, הוולד יוצא והוא כבר עצמאי. תארו לכם שהיה צריך טיפול כמו ולד של תינוק, הוא לא היה שורד. אתה מבין את הפלא העצום הזה? מי שילח פרא חופשי ומוסרות ערוד, מי פיתח? הפרא הוא חמור הבר, אשר שמתי ערבה בתו. משכנותיו מלאכה, מלאכה זה המדבר, שם הוא מסתובב. ישחק להמון קריאה, תשורות נוגס לא ישמע, כלומר אי אפשר לשעבד אותו, הוא לא שומע את הנוגסים. יתור הרים ירעהו, ואחר כל ירוק ידרוש, כלומר את אותו חמור בר, את תכונת החופש שבו, את החירות שבו, מי שם את זה? מי נתן לו את זה? מחמור הבר אל הרעם, היובה רם עובדך, אם ילין על אבוסך, הרעם שור הבר חזק כל כך, האם אתה יכול לביית אותו? התקשור רם בתלם עבודו, אם ישדד עמקים אחריך, התבטח בו כי רב כוחו, ותעזוב אליו יגיעך, התאמין בו כי ישיב זרעך וגורלך יאסוף, כלומר בניגוד ל... עד איזה שעה זו? לא, אז אני אראה איתך מוכר יותר, משהו כמו 9, 10. יו, יו, ביי ביי. והולכת, ואף על פי כן, המצב משחק לפחד ולא